הורה ימית. מתחילים העברת משקל לצד ימין, ואחר כך שמאלה וימינה במהירות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיכולים קטנים במקום, משקל, משקל. חוזר, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, סיכולים, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עכשיו אנחנו נכנסים למרכז המעגל, 1, מחיית כף, חזרה, 4, סיבוב, 2, עם הגב, כלפי פנים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ויציאה, 6, 7, 8, החלק האחרון זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, דילוג, כן? ושוב פעם, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, דילוג. מההתחלה, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, סיכולים, 1, 2, 3, 5, 6, 3, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, וכניסה למעגל, 1, 2, 3, 4, חצי סיבוב, אחורה, החוצה, חזרה, החוצה, חצי סיבוב, 6, 7, 8, חלק האחרון, 3, 4, 5, 6, 7, 8, דילוג, 3, 4, 5, 6, 7, 8, והריקוד מתחיל מההתחלה.